שלום לך דוקטור יצחק דרימר. שלום. מי שמייסד ומפתח את תחום של רפואה אולטימטיבית. דווקא בימים האלה, ימי המצב, שאנשים נמצאים בבית, איך הרפואה האולטימטיבית ואתה עוזרים לאנשים עם כאבים גם מרחוק? כאבים וחולי בכלל. כשאנחנו לוקחים את הרפואה האולטימטיבית שמתחלקת לחמישה חלקים. רפואה רגילה, רפואה כירופרקטית, רפואה ביוכימית, רפואה פסיכולוגית ורפואה קוונטית. עכשיו אנחנו נמצאים בקטע של הרפואה הקוונטית. Quantum Mind Medicine. אנחנו יצירים אנשים עם מוח קוונטי. עם מוח שמסוגל לאבד מעל 100 טריליון פעולות בשנייה. שאנחנו יודעים להתחבר אליו גם מקרוב וגם מרחוק, אנחנו יכולים להשפיע עליו, להשפיע על הגוף. וזה מה שאנחנו עושים ברפואה קוונטית. אז אפשר לטפל באנשים היום מכל מרחק. אנחנו עושים את זה היום באנגליה, אנחנו עושים את זה היום באיטליה, בצרפת ובישראל, גם בארצות הברית. טיפול מרחוק. כמו שאתה יכול להעביר היום מסר דרך פלאפון בשנייה, אתה יכול להעביר היום מחשבה בשנייה, שתעשה השפעה על מוח מסוים שמחכה לה בעצם, בכדי לגרום לה לעשות פעולות גופניות, חיסוניות, עצביות, פסיכולוגיות, פיזיקליות, מדויקות מאוד. אתה לא חייב לעשות את זה במגע אך ורק. אז היום, ה-Quantum Mind Medicine, רפואה קוונטית, זה דבר שאנחנו פיתחנו, עושה את זה בהצלחה רבה ברחבי העולם היום ובארץ. זאת אומרת, בוא נניח שאני, במיוחד בימים האלה, מרגיש עם מועקה רגשית, מועקה נפשית, בכאבים, בכאבי גב, בכאבים בגוף, מרים טלפון או משאיר את הפרטים למרכז לרפואה אולטימטיבית, מרכז דרימר, מה קורה מאותו רגע? איך זה עובד? אנחנו חוזרים אליכם, לוקחים היסטוריה רפואית, רואים איפה אתם נמצאים, מה המצב שלכם, במה אתם משתמשים בינתיים, מה אתם עושים בינתיים מבחינה רפואית או בריאותית. אחרי שאנחנו עושים שקלול של כל הדברים האלה, אנחנו רואים לאיזה חלק מכם אנחנו צריכים להגיע, או מה לפתור בכם, או איך לעזור לכם, ואז אנחנו מציעים לכם תוכנית טיפול, ונותנים לכם את התוכנית טיפול הזאת. והדברים האלה קורים בשיחת טלפון, שבהם יש שיחת טלפון בהתחלה איתך, שבה אתה מנחה את הבן אדם בדיוק מה לעשות, ומטפל בו. באופן מדויק, בהחלט. ומתוך החוויות של המטופלים והלקוחות שלכם באיטליה, בארצות הברית, בארץ, מה החוויה שלהם אחרי סשן כזה של טיפולים? אז הדבר הראשון, זה קשה לתפוס שזה אפשרי, אבל אחרי שהם עוברים את השלב הזה שזה מהר מאוד, כי הם מרגישים מה מתרחש בהם, זה הופך להיות להם הרבה יותר קל, הרבה יותר מהר והרבה יותר אפקטיבי. אז העוצמה של הטיפול היא מאוד מאוד גדולה, ולכן זה אפשרי ומהר, וזה מה שאנחנו בעצם עושים. קח אותי לסיפור אחד, מתוך הרבה סיפורים של הצלחה מהימים האחרונים. איך זה עובד? יש לנו באיטליה למשל מטופל שזקוק כרגע לניתוח, ואי אפשר לתת לו שירות. שם אי אפשר לתת לו שירות, אני דיברתי עם הרופאים שלו. אי אפשר לתת לו שירות, ולכן אנחנו היום נותנים לו את השירות הזה מרחוק. אנחנו עשינו לו כרגע בסביבות ה-4 עד 6 מפגשים, וכבר יש שיפור גדול במצבו. הוא מעיד על זה. הוא מעיד על זה כל הזמן. עכשיו, הוא בכלל לא הלך בכיוון הזה, זה אשתו הביאה אותו לזה בכלל. אבל מחוסר ברירה הוא כן הלך לזה, והיום הוא מחכה לטיפול הבא. הוא מחכה לטיפול הבא. אנחנו עושים היום טיפול אחת ליום או אחת ליומיים, ומצבו משתפר בצעדים קטנים לאט לאט, שזה המון, שלפני כן זה רק הלך והידרדר למשל. וזה קורה עכשיו, מה שנקרא, בשידור חי, באיטליה, בימי הקורונה. מילאנו. במילאן, מה שנקרא, איפה שמה שנקרא, כל נגיפי הקורונה עושים חגיגה. ממש כך. הם סגורים בבית כבר הרבה זמן, והטיפול הזה משפר לו, חוץ מהמצב הפיזיולוגי הבעייתי מאוד שלו, זה שיפר לו מאוד את המצב רוח. הוא עכשיו מבשל, עכשיו הוא שמח, הוא שולח לו וידאו, ועכשיו הוא כבר לא נמצא בשלב אם זה עובד או לא עובד, עכשיו הוא נמצא בשלב שמתי הטיפול הבא. זה היופי. זה יופי. אנשים שרואים ורוצים לקבל עזרה של הרפואה האולטימטיבית, שמטפלת גם דרך המרכיב שלה, Quantum Mind Medicine, התדרים, הרדר והתדר, באמצעות הכלים שאתה מפתח ומביא וחוקר ומאפשר, פשוט שישאירו את הפרטים. ישאיר את הפרטים ב-1-700, 701-301, אנחנו נחזור אליכם, נכין אתכם,
נטפל בכם ונעזור לכם. וכמובן גם מוזמנים להשאיר את האימייל, את השם הפרטי, את השם המשפחה, דרך שלל המדיות הדיגיטליות. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך. תודה לך.